יאללה, תתגלץ'. ניב, אני מצלמת אותך, תתגלץ'. מה אתה לא עשית? ניב, תתגלץ'. בוא לאמא. אני מצלמת אותך. הנה, תתגלץ'. 3, 4. אתה בתוך הבית, נכון? ניב, למה אתה לא מתגלץ'? אתה קופץ? עכשיו תתגלץ'. אמא באיקון. ניבי, תתגלץ'. אחר כך תקפוץ. 3, 4. 3, 4. 1, 2 ו3. 10. 1. אחר כך נספור עד 10.